האם כדאי לכל אחד מאיתנו להחזיק בכרטיס תורם איברים? לא, אני סובר שכרטיס תורם הוא באמת דבר שמשום סגולת עין הרע לא צריך להחזיק בו. אני חושב שמשפחה שלא עלינו קורץ לאסון, טוב תעשה אם תתרום את האיברים של יקירם. החזקת הכרטיס או אי החזקת הכרטיס אינה מעלה ואינה מורידה. ומשום סגולת נגד עין הרע, אני חושב שלא צריך שכל אחד ילך עם כרטיס. השאלה הזאת היא לא שאלה של האדם, אלא שאלה של המשפחה. המשפחה טוב תעשה אם תתרום, וכפי שאמרתי, טוב לאדם ללכת בלי צוואה בכיס ובלי כרטיס תורם בכיס, אלא שיהיה מכלל הדברים ברור שהוא מצדד בהצלת נפשות, ומשפחתו תדע מה לעשות ביום פקודה על פי הכרעת רב מוסמך לכך. הרב גם חושב שעין הרע היה מונע מבן אדם לחתום על ביטוח חיים או ביטוח שנגד שריפה או גניבת רכב? זה דבר הרבה יותר מצוי. ומאחר שזה מצוי ומקובל בציבור, אין בזה משהו חריג שמביא להתייחסות ייחודית. לעומת זאת, כרטיס התורם הוא כרטיס שלצערי או לא לצערי, לא כרגע הדיון, רק 3% של האוכלוסייה מחזיקה בו. ורוב הציבור איננו מחזיק בו, בין החילונים, בין הדתיים, בין כל קבוצות האוכלוסייה האחרות. לקחת דווקא ולהכניס את כרטיס התורם זה לשנות מהרוב המוחלט. לא כן לגבי ביטוח, לא כן לגבי מה שתיארת, שריפה וכדומה. כאן, מאחר שרוב הציבור או מיעוט ניכר נוקד בדרך הזו, זה לא נחשב חריג שמביא מעין תשומת לב מיוחדת לעניין. בעזרת השם, נסיעותינו, זה יהיה יותר מצוי שאנשים יחזיקו בכרטיס תורם, זה לא יהיה חריג. נכון, אם באמת המציאות תהיה כזו שזה לא יהיה חריג, אני חושב שהשתנו הנסיבות ונצטרך לשקול את זה מחדש. אני מדבר על המציאות כפי שהיום. אני באופן אישי מסכים למוות המוחי, אני חושב שזו תהיה מצווה גדולה למשפחה לתרום, אבל אני חושב שבמציאות הזו החזקת כרטיס התורם אינה מעלה ואינה מורידה.